אז נמצא איתי פרופסור דוד פסיק, ותודה רבה שהגעת, מאוד מעריך את זה. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, זה מה עושה לך את זה, במקום שאתה נמצא היום, ממש בנקודה הזאת. מה עושה לי את זה? מה עושה לך את זה? מהבחינות האקדמיות, המחקריות, בהוויה שלך. אז נמשיך הלאה. תראה, אני אובססיבי, המילה היא אובססיבי היא קשה, אבל אני אובססיבי לנסות להבין תהליכים. מרבית האנשים מסתכלים על סנאפשוטס, קורה עכשיו משהו, בום, עוד משהו, בום, אבל השאלה אם הם רואים משך. זה מאוד מעניין אותי איך דברים מתפתחים. זה מה שעושה לי את זה. כלומר, אתה בעצם לוקח דברים שאתה רואה ומתעניין בהם, גם מחקרית וגם שמסתובבים סביבך, אתה פשוט מנסה להבין את התהליך? אני מנסה להבין את התהליך, אנחנו פחות שמים לב לתהליכים, אנחנו שמים לב לאירועים. מרבית האנשים כשמסתכלים על אירועים, אז הם מסתכלים על נקודות באיזשהו רצף, ומנסים לחבר בין הנקודות. השאלה אם יש להם מתודולוגיה איך לחבר בין הנקודות. כן, הבנתי שמבחינתך משהו לא מתודולוגי, ושמישהו אומר לך אני חושב, הוא לא תקף. בדיוק. אבל רוב האנשים חושבים במונחים של חושבים. זהו. רוב האנשים שאתה נתקל בהם הם חושבים, כשהם חושבים, הם לא עושים מחקר. ככה העולם מתנהל ברובו. וזה חמור. תסביר. למה? כי זה מה שעושה את הציביליזציה שלנו מאוד מתקדמת. זה שאתה מודע למתודולוגיה בעזרתה אתה עושה את החשיבה, ומודע למהימנות ולתוקף שלה. הרי זה מה שעשה את המדע ב300 השנים האחרונות, בשביל זה אתה ואני כרגע יושבים כאן. נכון. אוקיי? מרבית האנשים לא מקבלים חינוך מדעי אמיתי. והם לא מבינים שאין כזה דבר מציאות. אתה רואה מציאות בעזרת תבניות שיש לך אותן בראש. אתה רואה אותן בעזרת משקפיים, בפשטות יותר. עכשיו, אם אתה לא מודע למהימנות של המשקפיים, אז יכול להיות שאתה בכלל בעננים, אתה מנותק. אתה חושב, אתה בטוח שאתה רואה תהליכים, אבל למעשה אתה לא רואה. ושים למה אתה אומר. אתה אומר, מרבית האנשים, זאת אומרת, רוב האנשים שתדבר איתם, בעלי מקצועות, סוחרים, יועצים, רואי חשבון, עורכי דין, גם רופאים, ודיברת עליהם בפודקאסט שאני שמעתי, לא תמיד מתקפים את מה שהם אומרים. אז זה אומר מה? שהעולם רובו מתנהל בצורה שהיא לא מחקרית, מדעית, וזה חמור בעיניך? נכון מאוד. אבל זה רובו, אז איך זה מסתדר? אז איך אנחנו מתקיימים, איך אנחנו מתנהלים, איך אנחנו חיים? בשביל זה יש לנו הרבה צרות. אוקיי. בשביל זה יש לנו הרבה תהליכי קבלת החלטות לא נכונים. בשביל זה הרבה מאוד מהמומחים שלנו, הם לא באמת מומחים. הם בטוחים שהם מומחים, הם חושבים שיש להם ידע, אבל מכיוון שאין להם חינוך מדעי יסודי, אז הם לא יודעים להגיד את זה במשקל הנכון. למשל, אחד הדברים הבולטים במדינת ישראל, תשאל כל מומחה, הוא אומר לך את המשפט, אין ספק. מה זה המילה הזו? אין ספק. תמיד אין ספק. מה זה הדבר הזה? אין מתודולוגיה שהיא 100%, אין. אם אתה לא מודע לזה, זה חמור מאוד. עכשיו, אצלנו בארץ זה יותר חמור. כי אצלנו יש מושג אחר. אצלנו אנשים אומרים, אין כל צל של ספק. כל צל. זה עוד יותר חמור. עוד יותר חמור. באנגלית למשל, אתה שומע אנשים אומרים בדעות, אז הם לא אומרים אני חושב. הם אומרים I believe. זאת אומרת, יש איזו מידה של ענווה, שיכול להיות שאתה באמת לא רואה דברים. וזה חבל. אבל זה ריאלי? למה, ללמד? לא, ללמד בתור מישהו שלומד כל חייו, גם באקדמיה, חמישת תארים עשית וכולי, אני חושב שזה ריאלי, אבל זה ריאלי שמשק, שמורכב מהרבה מאוד אנשים ברבדים שונים, עם דעות שונות, באמת יהיה יותר מחקרי ופחות, נקרא לזה, אינטואיטיבי, או חושב. כן, השאלה היא מה זה אינטואיציה, אוקיי? אנחנו היום יודעים שבאמת מאגרי המידע שלנו והידע שלנו הם עצומים, אבל המוח שלנו לא קולט את זה. הוא גם לא מסוגל להכיל את זה ולעשות מזה באמת משהו. פה נכנסת האינטואיציה. עכשיו, אבל האינטואיציה של אדם בודד היא לא טובה. כשאתה עושה אינטואיציות של אלפי אנשים, חוכמת ההמונים. היום אנחנו יותר מבינים את זה שיש משהו בחוכמת ההמונים שהיא מכוונת או יותר מדויקת. אנחנו עדיין לא מבינים בדיוק איך זה קורה וכן הלאה, אבל בשביל זה דמוקרטיה זה הדבר היחיד שיש לנו איכשהו היום לעבוד איתו. זה תבונת ההמונים. ובדיוק אנחנו בתקופה של ואנחנו דמוקרטיה. בתקופה שיש אנשים, וסימן שאלה. כן, שצריך להגדיר מחדש מה זה דמוקרטיה. בכלל דמוקרטיה בעולם היא בצרות, אז זה לא רק אצלנו. וגם בישראל.
ודאי. אבל אולי ניגע בזה בהמשך. כן. אבל השאלה היא, אתה אומר אינטואיציה, אתה אומר חוכמת המונים, אבל המחקר הרי מתבסס מתבסס על מידע, מתבסס על כמות אנשים שנבדקת. זה לא חוכמת ההמונים? בכלל מחקר באופן כללי, זה לא סוג של חוכמת המונים? לא. יש הגדרות של חוכמת המונים. חוכמת המונים זה לא שאתה לוקח קבוצה מייצגת של אוכלוסייה. לא. זה במחקר אתה עושה. שזה בעיה, זה לא פשוט, יש צורות שונות של ייצוג. בחוכמת ההמונים אתה צריך לקחת כמה שיותר אנשים, ואנשים לא חכמים. ואנשים המילה לא חכמים לא נכונה, לא מומחים. דווקא הלא מומחים, האינטואיציה שלהם מסתבר יותר קרובה להבנה של תהליכים, כי זה אנחנו לא כל כך מבינים. אפשר להסביר, יש הסברים. אחד ההסברים הפשוטים הוא שאנחנו קולטים המון מידע בלי שאנחנו מודעים לזה. קח את הדוגמה הזו של נהג מונית. אוקיי, אתה רוצה לדעת מי הולך להיות ראש הממשלה הבא. אז אתה לא שואל את הנהג מונית מי אתה רוצה שיהיה ראש הממשלה הבא. שואל מי יהיה. מי אתה חושב שיהיה עכשיו? אם אתה לוקח נהג מונית אחד, זה בכלל כלום. אין לזה כלום. אין לזה כלום. אבל מדבר עם 40 איש ביום ואתה משכפל אותו. אתה צריך לקחת 10,000 נהגי מוניות, הם לא מדברים, הם יושבים ונוהגים. הם מקשיבים. ויש חדשות, ומאחור יושב מישהו ועושה איזה תנועה בגוף, המוח שלו קלט את זה. עכשיו, המוח מאבד וזורק. עכשיו, אם אתה עושה את זה עם 10,000 אנשים, זה יותר קרוב למציאות. עכשיו, זה לא סקר, זה לא מחקר. כן, מחקר אתה אומר, בוא אני אקח קבוצה מייצגת של האוכלוסייה, לפי חלוקה של אשכולות, ושל כל מיני דברים, ואני שואל אותם, במי אתם בוחרים? זה משהו אחר. פה אתה שואל, מי אתה חושב שיהיה? לא מי אתה, למי יש לך איזה נטייה. לא. עכשיו, זה שוב, אנחנו רק מתחילים היום להבין איך המוח האנושי עובד. ובסוגיה הזו, יש לנו בעיה עם מומחים. אנחנו נמצאים בתקופה שהמומחים בצרות. או המומחיות בצרות, לא המומחים עצמם. כי יש כל כך הרבה מידע שלא מגיע אליהם. וללא משים, המומחים הם סילוז, מתחילים להיות, מה זה המומחים? בוא נגיד מומחה לענייני ביטחון. מי האיש הזה? האיש הזה בעצם הוא היה ביחידות מסוג מסוים, עם אנשים שדומים לו, הוא גר בשכונות מסוימות, הוא נשוי לסוג מסוים של אנשים, הוא קורא סוג מסוים של דברים, הוא הופך להיות בתוך תיבת תעודה אישית. אוקיי? עכשיו, אפילו אם אתה אומר, יש 50 מומחים שאומרים דבר מה, הם 50 מומחים שנמצאים בתיבת תעודה כמעט זהה. כמעט זהה. אז מה זה מומחה בעיניך? עכשיו, אנחנו מנסים לפתור את הבעיה הזו בנקודת הזמן הזו בהיסטוריה שלנו, והיא, אתה בא ואומר, בוא נעשה למידת מכונה, בוא ניקח את כל המידע שיש, אוקיי? נראה מה אפשר להוציא ממנו בעזרת אלגוריתמיקה. עכשיו, גם אלגוריתמיקה, גם אלגוריתמיקה בעזרתה אתה מוציא, זו מתודולוגיה. זאת אומרת, אם אתה לא מודע למתודולוגיה שלך, למהימנות שלה ולתוקף שלה, אתה חושב שאתה רואה את המציאות, אתה לא רואה את המציאות. או שאתה לא יודע כמה המציאות שאתה רואה היא מהימנה. המין האנושי הגיע לשלב שבו יש לו כמויות אדירות של מידע, והוא עדיין לא משכיל לעשות מזה דבר מה חכם. עד עכשיו הסתמכנו על מומחים ועל קוראים בקפה ועל קוראים בזה, והסתמכנו על אנשים שלמדו תואר ראשון, שני, שלישי, אבל זה כלום. לעומת מה שכבר יש לנו בידיים. איך אנחנו, מה שנקרא טאפינג, איך אנחנו רותמים את הידע, את כל הכמויות הידע הללו, כדי לייצר מזה תבונה. אז עד עכשיו הבנו שיש בעיה, ואמרנו, אוקיי, בוא נלך לתבונת המונים. היום אנחנו מבינים שגם תבונת המונים זה לא מי יודע מה. כמה כבר אתה יכול לעשות תבונת המונים, 10,000 איש, זה קשה לעשות מחקרים מהסוג הזה. אתה אומר, בוא נחפש אלגוריתמיקה. נחפש בתוך המידע, בכמויות אדירות, לחפש אם יש דפוסים ולתקף אותם. גם דפוס שאנחנו מוצאים בכמויות אדירות של מידע,
צריך להיות מודע לתוקף ולמהימנות של זה. איך אתה מוצא את זה? אתה בעצם מתקף את המתודולוגיה בעזרתה, אתה מסתכל על המציאות. אז אם יש לי מתודולוגיה שאני יודע שהמהימנות שלה היא 0.70, משהו כמו 70%, אני צריך להיות מודע לזה. אני צריך להיות מודע שאני רק 70% בטוח. אין כזה דבר, אין ספק. אין כזה דבר, אין כל צל של, אני מכיר את המשפט הזה, פעם שמעתי אותו ממישהו, אני כבר לא אומר מי זה, אין כל צל צילו של ספק, אלוהים. זו הבעיה שלנו. לכן אני יותר מתעניין במשך של תהליכים, משתמש במתודולוגיות כדי להבין אם יש דפוס במשך הזה, ובעזרת אותו דפוס, שאני יודע את המהימנות שלו, אני אומר, אוקיי, אז מה הוקטור שלו? כלומר, שאלות המחקר או המחקר עצמו, גם הוא כבר בסימן שאלה איך חוקרים, בהינתן העובדה שהעולם משתנה וכמות המידע משתנה. כלומר, גם אם לפני 20 שנה באת לשאלת מחקר, וחשבת איך לחקור את זה, אני מבין שמה שאתה אומר בעצם, שבהינתן העובדה שאנחנו משתנים כל הזמן, והמידע הוא עצום, ומערכות בינה המלאכותית, אז בעצם גם רוצים כבר לחשוב איך חוקרים, נכון, לא רק מה חוקרים. בדיוק. אז בעצם הבסיס המחקרי משתנה. תחום שלם, הבסיס, איך עושים מחקר מדעי משתנה. אתן לך דוגמה, אוקיי? נאמר, אני רוצה... כל האקדמיה המחקרית עשויה להשתנות. עזוב את האקדמיה, הרציונל של מחקר מדעי, אוקיי? הכלים של מחקר מדעי, חייבים להשתנות, אוקיי? השיטות הסטטיסטיות חייבות להשתנות, כי באמת יש לנו כיום כמויות אדירות של מידע. אז נותן לך דוגמה. אוקיי, נגיד אתה רוצה לדעת אם תרופה מסוימת עוזרת למחלה מסוימת. כן. אז אתה מתחיל לעבוד על קבוצה קטנה של אנשים, בודק, יש לך שאלת מחקר, יש לך הליך, ויש לך תוצר, ויש לך דיון, אוקיי. אבל על כמה עשית את המחקרים? 200, 300, 500. 500, 1,000 איש, 5,000 איש, זה כלום. נכון. אוקיי? אחת הבעיות למשל במחקרים פסיכולוגיים, זה מרבית המחקרים נעשו על סטודנטים בכלל. מה, הם מייצגים את החברה האנושית? לא. וגם הם לא רפליקטיביים, שזה עוד צרה צרורה. היום אנחנו מדברים על מה שנקרא יותר פוסט-הוק אנליסיס. קודם כל, אתה אוסף כמויות אדירות של נתונים, אין לך עדיין שאלת מחקר. אחרי שלך כמויות אדירות של נתונים, רק אז אתה שואל שאלת מחקר ומחפש את הנתונים. לא מתחיל לאסוף נתונים. מחפש אם יש בנתונים שיש לך, אם יש לך כבר תוצר. הבנתי. זה נקרא פוסט-הוק אנליסיס. אנחנו הולכים לשם. זה שונה מאוד. שונה לגמרי. מה שאני זוכר ומכיר. נכון מאוד. נכון מאוד. עכשיו, וזה אפשרי היום בגלל שיש לנו סנסורים. אוספים כמויות אדירות של מידע. למשל, נאמר, אני רוצה לדעת, פיזור מגדרי של ישיבה בתיאטרון. אוקיי? איך אנשים יושבים, בנים, בנות? עד היום אי אפשר היה לעשות את זה. כדי לעשות איזה דפוס של פיזור מגדרי, זה סיפור מהסרטים. נכון. אבל היום אתה שם סנסור בכיסאות, ולאורך 20 שנה אתה אוסף נתונים, מי ישב, מתי ישב, באיזה שעה ישב, מה טמפרטורות הגוף שלו, הכל, כמות אדירה של נתונים. אחרי 20 שנה אתה שואל את השאלה, האם יש דפוס של פיזור מגדרי? ואז אתה מוצא יותר את המציאות. אנחנו הגענו לשלב בהיסטוריה של המין האנושי, שהוא כבר יכול לעשות את זה בגלל הטכנולוגיות שלו. זאת אומרת, זה ממש משנה את פני המחקר. משנה את איך אנחנו מבינים את המציאות, ואנחנו נבין את המציאות אחרת, והיא תהיה קצת יותר מהימנה. וזה עדיין לא הסוף, זה עדיין דרך ארוכה. זאת אומרת, אם פעם אמרנו בואו נחקור לפי שאלת מחקר, ואז נתחיל לחקור, נכון. אבל אנחנו אומרים קודם כל נאסוף, ואז נשאל את שאלת נכון. המחקר. ועכשיו, אם נשאל את שאלת המחקר, בלי שאנחנו מודעים לאלגוריתמיקה שמייצרת מתוך הנתונים את הדפוסים, זאת תהיה גם כן טעות. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים לתת חינוך מדעי הרבה יותר טוב לכולנו. להבין שאין, אף אחד מאיתנו לא רואה את המציאות. אנחנו רואים את המציאות בעזרת שיטות, מתודולוגיות, דפוסים במחשבה וכן הלאה. זה דבר אחד הדברים הכי בולטים. לפעמים אתה רואה שני אנשים, את אותם נתונים הם מבינים אחרת. אותם נתונים, הם מבינים אותם לאחרת. חד משמעית. אתה אומר, אלוהים אדירים, איך יכול להיות? אם הם לא מודעים לאיך הם מסתכלים על הנתונים, זו הבעיה.
איך הם מסתכלים זה בעצם, אנחנו קוראים לזה מתודולוגיה, אבל אפשר לקרוא לזה הרבה מאוד שיטות. בוא נרוץ 20 שנה קדימה. בבקשה. והמחקר באמת משתנה, כמו שאתה מתאר אותו עכשיו. איזה שינוי זה יעשה בעולם? קודם כל אנחנו נוכל לזהות דפוסים שהמוח שלנו לא הצליח לזהות לאורך מיליוני שנים. שפשוט לא ראינו אותם. לא קלטנו אותם. אי אפשר היה לקלוט אותם. למשל. תראה לך דוגמאות, יש למכביר, הרי תיקח את הדפוסים כלכליים למשל. איך דברים מתנהלים כתוצאה מדבר מסוים שמשתנה, או איזושהי, אני יודע מה, מדיניות של משרד האוצר. אוקיי? איך עשו עד היום את המחקרים הללו? קצת סימולציות, קצת קבוצות, קצת קבוצות, אמרו איך זה השפיע, איך אנשים משחקים משחק שאומרים להם, אוקיי, עכשיו אנחנו מעלים לכם את הריבית. בסדר. שאלה מאוד רלוונטית. מאוד חשובה. מאוד. אוקיי? ואז לפעמים אתה רואה שהשיטות הללו שנאספו בכלכלה, קודם כל לא הצליחו בכלל לחזות תהליכים. כלכלה הרי חטפה מכה בלתי רגילה. נכון. ב-2008, המודלים בכלל לא. לא. למה? כי המודלים לא היו מספיק מהימנים, כי היו מבוססים על קבוצות קטנות וסימולציות קטנות, כי זו הייתה הדרך היחידה לעשות את המחקרים הללו. היום, בגלל שיש לך כמות אדירה של מידע, ואתה יכול לאסוף את המידע, אנחנו נמצא דפוסים אחרים. איזו מדיניות חדשה, איך היא יכולה לשנות תהליכים. ואז אנחנו נהיה הרבה יותר חכמים בתהליכי קבלת ההחלטות שלנו, אם אנחנו נקבל החלטות לפי הידע הזה. שזה עוד סיפור. זהו, עכשיו רציתי לשאול אותך. שמעתי אותך אומר, בתקופת הקורונה, שהמודלים אמרו בוודאות שזה הולך לקרות, ב-60-70%, אם אני זוכר נכון. אבל אף אחד לא עשה עם זה כלום. כלומר, אנשים כן ידעו לכאורה והתעלמו. למה שזה ישתנה? אוקיי, זה עכשיו סוגיה מאוד מעניינת. זה בדיוק מה שאני רוצה לגעת בה עכשיו. סוגיה מאוד מעניינת. בוא ניקח את הדוגמאות הכי פשוטות. בבקשה. אוקיי, אנשים שמעשנים. בסדר? אתה מדבר עם מישהו שהפסיק לעשן ונולד מחדש. יש איזשהו ספק שיש לזה מחיר? אפילו לא קטנטן. נכון. עכשיו, לא תמיד זה קורה לכל אחד אותו דבר, ולא תמיד באיזה שלב בחיים זה קורה, אבל אין פה חוכמות, אוקיי? אין ויכוח. כמה אנשים בכל זאת יודעים את זה וממשיכים לעשן? אומרים ש-20% בישראל וכנראה יותר. אני לא מכיר את המחקר הזה, אבל זה המחקר שאני קראתי. הרבה מאוד אנשים ממשיכים לעשן. עם הידיעה. עכשיו, למה זה קורה? פה אנחנו עושים מחקרים מאוד יפים. קודם כל, איפה בדיוק במוח שלנו אנחנו עושים את הסימולציה שלנו בעתיד? הרי בן אדם שמעשן צריך לעשות סימולציה שבעוד 10 שנים או 20 שנה הוא צריך לעשות השתלה של ריאה. במקרה הטוב. אוקיי, במקרה הטוב. למה הוא לא עושה את זה? ולמה הוא לא עושה את מה שנקרא... למרות שהוא יודע. למרות שהוא יודע. למה הוא לא עושה תסריט של עצמו בעוד 20 שנה, מדמה איך הוא יהיה בבית חולים ומה הוא יעבור, וחוזר אחורה 20 שנה ואומר, אוקיי, אני מפסיק. למה הוא לא עושה את זה? זה כל כך ברור. ברור מאליו. אוקיי? ומרבית האנשים לא עושים את זה. אז פה אנחנו תגליות מאוד יפות. קודם כל, איפה במוח אנחנו עושים את הסימולציה הזו. אוקיי, אז זיהינו אזור במוח, ששם אנחנו עושים סימולציה כזאת. ושם ראינו שיש הבדלים... כולנו עושים את הסימולציה? זה אחד הדברים הכי מאפיינים את המוח האנושי, שהוא כל הזמן חושב עתיד. זה אחד הדברים הכי מאפיינים. אנחנו עושים את זה. כל הזמן. אבל אנחנו עושים את זה בצורה לא מהימנה. אוקיי? זו הבעיה שלנו. כלומר. אז מרביתנו אנחנו משחקים את המשחקים האלה, אוקיי, אנחנו הולכים לעבודה, אנחנו הולכים ללמוד, אנחנו עושים החלטה פה, כל הזמן אנחנו עושים את זה. נכון. למה יש אנשים שעושים את זה בצורה מהימנה, ואנשים שלא עושים את זה בצורה מהימנה, ולמה יש אנשים שלא עושים את זה בכלל? אוקיי? אז שם אנחנו זיהינו, למשל, נוירולוגית, ממש. למשל, אחד הדברים היפים שמחקרים כבר זיהו, זה ההבדל הנוירולוגי באותו אזור בין שמאלנים לימנים. אוקיי. מסתבר שזה נוירולוגי בכלל. באמת? אתה קולט מציאות, ואתה, למשל, הימניים, לכאורה הימניים, פוליטית, הכל לכאורה. הם יותר מפוחדים. יש אזור מסוים שהוא יותר מפוחד, ואז הסימולציה שהם עושים, היא יותר מפוחדת.
ומכיוון שהיא יותר מפוחדת, הם הופכים... הם אגרסיביים. הם אגרסיביים, והם הופכים להיות הרבה יותר קיצוניים ויותר אגרסיביים, נקרא לזה. במילותיי. אוקיי? השמאלנים, האזור הזה הוא קטן יותר. ואז הם לא עושים פחדים שיכולים להתרחש. הם לא חיים בפחד. ממש ככה. זאת אומרת, אתה מתחיל להבין שיש פה תהליכים נוירולוגיים. או למשל, אנחנו יודעים שזה מתפתח לאורך חייו של האדם. אנחנו לא נולדים עם זה. זה הולך ומתפתח. כי מתפתח נוירולוגית. לא כן. קשור למה קלטתי בבית, לא לא קשור. מה הייתה הסביבה, לא מה החברים, מה קראתי. זה אחר כך משפיע. אבל ילד קטן, הוא לא יודע מה זה מחר. אין לו כזה דבר. אתה לא יכול להגיד לילד קטן, למשל, בן 3. הוא לא יודע מה זה ילד קטן בגיל 3, אתה לא יכול להגיד לו, אם תהיה היום ילד טוב, בעוד שבועיים אנחנו נלך אני יודע מה, למגרש משחקים שאתה אוהב. אין לו בראש את הדבר הזה עוד שבועיים. הוא חייב לפרק את זה דרך אגב, בגיל מסוים מפרקים את זה לימים. כמה ימים זה? נכון. אוקיי? הם מפרקים את זה. אין להם את היכולת לראות משך של זמן. זה מתפתח יותר ויותר ככל שאנחנו גדלים. אוקיי? יש לנו עכשיו מחקרים שמראים מתי זה מתחיל, מהם השלבים שזה עובר. אנחנו מנסים גם כן לחזק את זה, להאיץ את זה טיפה, כי זה הישרדות. אם אתה לא יודע לעשות את זה, אתה יכול לא לשרוד. גם כאדם בוגר. כמה חבר'ה בגיל 20, לא מעניין אותם, אפילו לא מסוגלים לחשוב על פנסיה. להתחיל לחסוך לפנסיה. והשאלה עד מתי זה מתחיל להיות, וכן הלאה. אבל כעיקרון שתדע, המוח הופך להיות חושב עתיד בשל. מאיזה גיל אנחנו חושבים עתיד? אנחנו מתחילים מגיל 3 שבועות. כבר מגיל 3 שבועות, הציפייה הזו למזון. אוקיי, הציפייה הזו, והבכי, זה הציפייה הזו, זה חשיבת עתיד, התחלה של חשיבת עתיד. יש לה נקודות ציון, 1.5 שנה, ואחרי זה 5 שנים, ואחרי זה 9 שנים. ואיפה ההתפתחות בחשיבת עתיד? בטווחי הזמן שאנחנו חושבים על העתיד? קודם כל, היכולת לחשוב עתיד. 3 שבועות. ואחרי זה טווחי הזמן. באופן כללי, עד גיל 9, אנחנו מתקשים מאוד לחשוב לטווח זמן, אפילו של כמה שבועות, אוקיי? אגב, יש לזה משמעות פיזיולוגית. יש משפט שאומר, עד גיל 9 לא חוצים כביש לבד. למה? מה? הוא לא רואה? הוא רואה את המכונית. אבל המוח שלו מתקשר לעשות את החישוב של המהירות, ויפגע, ומתי הוא יוצא לכביש והוא לא ייפגע. אוקיי? ולכן, באחוזים יותר. הגיל של הבגרות הטוטלית של חשיבת עתיד זה גיל 24. וגם שם זה מאוד מעניין. מה זה בגרות חשיבתית של עתיד? שהוא מתחיל לחשוב מה המשמעות של המעשה שלו היום, לטווח של בערך 3 שנים. זה הממוצע. אוקיי? ויש לזה גם משמעות. אנחנו יודעים היום שנהג צעיר עד גיל 24, מה, הם לא יודעים לנהוג? הם יודעים יפה מאוד לנהוג, אבל הם לא מבינים איך עוד טיפה לחיצה לדוושה יכול לגרום למשהו, ואחרי זה 3 שבועות את הבית חולים, ואחרי זה, ואחרי זה. זה סיבה מחקרית ה-24? כן. לא ידעתי. מאוד מעניין. סיבה מחקרית. הביטוחים למיניהם כבר עלו על זה סטטיסטית, הם ראו עד גיל 24, אחוזי הנהגים שמוצאים את עצמם בתאונות יותר גדול, מאשר ככל שאתה מתבגר. אז כן הדברים האלה נכנסים לכלכלה, בלי שאנשים יודעים את זה אפילו. כן. אדם הממוצע לא יודע להגיד. ולחיים האישיים. אבל אתה אומר, בגיל 24 אדם יכול לחשוב עתיד 3 שנים. אז איך אתה מצפה ממעשן בן 24 לחשוב על הסרטן בגיל 65? הוא לא יודע לקלוט את זה. נכון מאוד. והשאלה היא אם אנחנו יכולים... או על הפנסיה. אז איך אנחנו מצפים? מצוין. השאלה אם אני כציביליזציה מייצר מערכות שמכריחות אותו לחשוב. תומכות. קודם כל תומכות בלי שהוא יודע. אוקיי, אתה אומר לו, אתה נכנס לעבודה, מי שואל אותך? אתה שם חלק מהכסף שלך, אתה לא יכול להגיד לו. מה שקורה, אני מפריש חובה לכל עובד, אין לו ברירה. בדיוק, אין לו ברירה. זאת אומרת, המדינה מתערבת. יפה. זה פן אחד. הפן השני הוא, האם אני יכול ללמד אותו את זה? האם אני יכול לקדם אותו, במקום שזה יקרה לו, אני יודע, בגיל 35, זה יקרה לו בגיל 25. זה אנחנו יודעים, מערכות חינוך, זה מה שהן עושות כל הזמן. הן מנסות לצמצם את התהליכים של ההתפתחות הקוגניטיבית. כי זה ההבדל, אם אתה מקבל את היכולת הזו בגיל 24 או בגיל 22, זה יכול להיות הבדל עצום. עכשיו, השאלה אם אתה יכול לפתח... 60 שנה או 30 שנה קדימה. אתה יכול, השאלה אם אנחנו יכולים לפתח שיטות למידה,
שמאיצות את זה, ונותנות לזה קצת דחיפות. זה החלק מה שגם אנחנו עושים, מנסים לפתח תוכניות לימודים, כדי לשפר את יכולת החשיבה של האנשים, חשיבת עתיד. וואו. כלומר, נניח יושב בחור צעיר בן 25, ומחליט לפתוח עסק. כל עסק. עכשיו, הוא צריך לשקלל פרמטרים של הווה ומן הסתם עתיד, הוא חייב לסרטט את זה אצלו. מה שאתה אומר שבלי למידה או חינוך או עזרה מהצד, הוא ייצר בגיל 27-8? כן, הוא יעשה חשיבה שהיא לא מהימנה. אוקיי? מה זאת אומרת לא מהימנה? נגיד הוא רוצה לפתוח עסק של חנות בגדים לילדים. אוקיי? איפה הוא פותח את החנות לבגדים לילדים? שאלה? עכשיו, אם יש לו שיטות חשיבה קצת עתידיות, אז הוא עושה מחקר פשוט, הוא אומר, איפה יש יותר ילדים? באיזה שכונה יש יותר ילדים? דוגמה פשוטה. יש דברים הרבה יותר גדולים. או איפה יהיו עוד כמה שנים יותר ילדים. זה יותר טוב. זה יותר טוב. הוא רוצה לקלוע לכמה שנים. בדיוק. כי נכון היום זה דברים משתנים. וזה אפשר למצוא. הנתונים נמצאים. אתה יכול לעשות אקסטרפולציות קטנות ולהיות די מדויק. מה שאתה בעצם אומר, אם נראה טיפה לעולם העסקים, אתה יודע, גשמי היומיומי, המידע נמצא שם, רק אנשים פשוט לא חושבים לחפש אותו, ועל סמך... אין להם כלים. אין להם את הכלים. כן. זה דבר מאוד מאוד משמעותי, כי אני חושב שאם היינו יודעים משהו לחוב, והיינו משוחחים באופן אקראי עם 100 אנשים, והיינו מספרים להם את זה, זה לא בתודעה שלהם. נכון מאוד. והסיבה לכך היא... בדיוק. הסיבה לכך היא שלהמונים אין חינוך מדעי אמיתי. אתה מבין ש... הם לא מבינים שמדע זה הליך של צורה של חשיבה. אתה מבין שזה... זו שיחה מרתקת במובן הזה שזה יכול להיות Game Changer עצום. נכון. בתוחלת חיים שלנו. הכל. בהנאה שלנו. בבריאות שלנו. נכון מאוד. וזה נמצא מתחת לידיים שלנו. נכון מאוד. אנחנו רק לא יודעים את זה. נכון מאוד. מה אתה עושה בעניין כדי להנחיל את זה? חוץ משיחות, חוץ מטלוויזיה, תראה, חוץ מהרצאות ומחקרים, אבל אתה אדם אחד. החוץ שלך זה... אבל חוץ וחוץ וחוץ. ומה המדינה עושה? כי זה ברור מאליו שזה צריך להיות גם תפקיד של הרגולטור, שינחיל את זה, כמו שהוא אמר, פנסיה חובה. אתה יודע, זה נקודתי. זה שרשרת של נושאים. מה אתה והמדינה חושבים שצריך לעשות בעניין הזה? כל אחד עובד בתקופת החיים שלו, עושה את מה שהוא יכול, ולא עליך המלאכה לגמור. אני, לצערי הרב, לא מצליח להכניס את צורת החשיבה הזו בצורה אקדמית במדינת ישראל. אין היום תוכנית לימוד לחקר העתיד במדינת ישראל. אין תואר ראשון לזה. אוקיי? כמה שניסיתי, יש איזה מעין פרדיגמה כזו של דור מסוים באקדמיה, שאי אפשר לחשוב עתיד, אי אפשר לחקור עתיד. אתה לא יכול יותר לחקור את העבר. בעידן הטכנולוגיה אין אסכולה שמאמינה בזה, זה נראה לי ברור מאליו. עכשיו, לי זה ברור, זה רק עניין של זמן. כי כל התוכניות הללו בכל האוניברסיטאות בעולם, בטהרן יש תוכנית לחשיבת עתיד. בישראל לא? בישראל לא. למה? זה אומר. מה זה אומר? זה אומר קיבעון מחשבתי. זה אומר שיש לנו בעיה בחשיבת עתיד. אתה רוצה להגיד שאף אוניברסיטה בישראל... לא, אף אחת לא הצליחה להרים את זה. ותוכניות, ואני נותן סילבוסים, ואני עושה הכל, ואני אומר, חבר'ה... מי תוקע את זה? לצערי הרב... בלי להיכנס לשמות. בלי להיכנס לשמות. תראה, יש פרוצדורה. אתה רוצה להכין תוכנית לימודים חדשה, אתה מכין את הסילבוסים, מכין את התוכנית, מכין את הכל, ומגיש את זה למל"ג. במל"ג עושים ועדה, אני נמצא בוועדות כאלה שמאשרות דברים אחרים, ועדה של פרופסורים, והם עוברים אחרי הרציונל, ואחרי הם קורות החומרים האקדמיים, ואומרים הערות, אומרים לך, נכון, לא נכון, תוסיף פה, תוסיף שם, ונותנים לך 3 שנים אפשרות לתת תואר ראשון, ואחרי זה עושים עוד פעם הערכה מחדש, אם התוכניות הן באמת ברמה אקדמית, ואז נותנים לך אישור לעשות תוכנית בכלכלה באוניברסיטה, או ברפואה, או לא משנה מה. ברגע שאתה מקים ועדה של פרופסורים מכובדים, שקודם כל הם לא מכירים את התחום. זאת אומרת, זה לא שאתה מביא פרופסורים בכלכלה ואומר להם, יש איזו אוניברסיטה שרוצה עכשיו זה תוכנית לכלכלה. זה התחום שלהם, הם מכירים את זה, הם יודעים אם הרמה של התוכנית שהיא הוגשה היא טובה או לא טובה. כשאתה מנסה לאסוף קבוצה של פרופסורים שיגידו משהו על משהו שהם לא מכירים,
זה בלתי אפשרי. זאת אומרת, אז הם מתחילים זה לשאול שאלות. נוירולוגי שזה בלתי אפשרי? הם מתחילים לשאול שאלות, אתה אומר, למה אתם שואלים את השאלות הללו? למשל, דוגמה, הם מתחילים לשאול, האם יש כתבי עת מדעיים? אני אומר, אבל יש כתבי עת מדעיים, למה אתם שואלים את השאלה? יש את הרשימה. האם הדבר שאני נתקעתי בו, זה היה שאלות כמו, סטודנטים לא ימצאו עבודה אחרי זה עם זה. אפילו אני מופתע מהשאלות האלה. הכל רשום, מזל שלי שהכל אצלי מתועד, אתה מבין? זה לא נתפס. לא יאומן. אז מה עשינו בתרגיל מסוים? אמרנו, אוקיי, אנחנו לא נעשה רק תואר ראשון בחקר העתיד, נעשה שילוב תואר ראשון בחקר העתיד עם מנהל עסקים. אוקיי, שילוב. בסדר? זה אותם שאלות. הם מתחילים לשאול שאלות, מה זה התחום הזה? איך אפשר לדעת? זו הבעיה. אתה מקים ועדה של פרופסורים, שהם לא מכירים את התחום, והם צריכים לעבור תהליך אדיר של להכיר את התחום, כדי לבדוק אם התוכנית שהצעת היא טובה או לא טובה. שם נתקעתי 30 שנה במדינת ישראל, אני תקוע, מה שאני מנסה לעשות לא עוזר, אני מקבל הערות של, מה זה הערות הללו? אתה מבין שבזבזת 30 שנה מאוד חשובות באבולוציה של מדינת ישראל. חברה ומדינה. נכון מאוד. שזה לא נתפס. נכון מאוד. ומדינות אחרות? עברו אותנו. עברו אותנו, למשל? באיראן. שנחשבת כמדינה חשוכה וכו'. כן, משהו תוקע אותנו פה, כי אתה יודע, אנחנו מדינה עם חדשנות, אבל אנחנו מתקשים עם חדשנות. זה אנטי חדשנות. כן, אנחנו מתקשים בחדשנות של הגות. אנחנו מאוד tangible. תראה לי את החדשנות בכוס. לא תראה לי את החדשנות במחשבה. אבל חדשנות מחשבתית מובילה לחדשנות פרקטית, נכון, זה ברור. נכון מאוד. כל אדם שטיפה חושב ומחבר יודע את זה. זה דור מסוים באקדמיה במדינת ישראל, לאט לאט הוא עובר, וקם דור אחר, אני מה שנקרא, אני בתוך עמי אני יושב. אז ברור לך שזה יגיע היום. זה יגיע, ברור לי. אנחנו נבזבז עשרות שנים. אנחנו נבזבז עשרות שנים. תראה, אני לא עתידן, אבל אני מקשיב היטב, ואני לומד המון, ויש לי יכולת חיבור. מה שאתה אומר זה בעיניי obvious, שיש לנו יכולת להתבסס על מידע, והמידע הזה ייתן לנו כלים שהם ברורים ולא אינטואיטיביים, ובאמת יהפוך אותנו למומחים, כל אחד מאיתנו, וזה נמצא מתחת ליד. ואנחנו לא לומדים אותו ולא מיישמים אותו, בעיניי זה אפילו מסוכן. כן. אנחנו עושים זה מסוכן במיוחד בזה שאנחנו מתפתחים בקצב מהר שאנחנו לא קולטים אותו. והגאפ נפתח, וזה מסוכן בעיניי. נכון מאוד. אני צודק באמרה הזאת או טועה? כן. יש לנו אבל מזל. שהוא. אנחנו תרבות שיש לנו אלמנט של compensation, שזה להשתנות תוך כדי תנועה. כשאנחנו קולטים שעשינו טעות, אנחנו עושים מהר יותר. הישראלי? הישראלי. היהודי באופן כלל, אבל הישראלי באופן ספציפי. זה יתרון בלתי רגיל, שהוא יתרון אבולוציוני. אבל היה אפשר למנוע את הטעות. אבל היה אפשר למנוע ולשפר עוד יותר. עכשיו, לא כולם גם יכולים, עכשיו, כשאתה קטן אתה יכול להשתנות, כשאתה גדול קשה יותר להשתנות, זו הבעיה, אנחנו יותר ויותר ונעשים יותר ויותר גדולים. זה מחקרית נכון? כן, ברור. זאת אומרת, שאתה אומר מישהו מבוגר, עזוב, אתה לא יכול להשתנות, זה נכון? קשה מאוד. אבל אני לא מדבר על מבוגר, אני מדבר על גודל. כשאתה סטארט-אפ, שיש לך 30 איש, ופתאום אתה צריך לשנות את כל המוצרים שלך, בגלל שהבנת שאתה לא היית בכיוון, קל יותר לעשות את זה מאשר אינטל של 10,000 עובדים. אתה יודע, יש לי איזו אמרה כזאת, שהיא אמרה כללית, לא מחקרית, שאם אתה מנכ"ל בנק הפועלים, הרבה יותר קשה לעשות טעות, מה שאתה מנכ"ל סטארט-אפ של 30 איש, זה נכון או לא? טעות או... או שינוי. שינוי. כי אתה יודע, זו אונייה כבדה מאוד, נכון מאוד. שרצה, ואתה יודע, גם קשה מאוד לעשות שינוי, וגם אם קיבלת החלטה לא נכונה, עד ש... זו אונייה ענקית, אונייה ענקית דורשת... אבל בסירה קטנה, פנייה קטנה ויפה. בדיוק. זה נכון? זה בדיוק. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני לא בטוח שאני מנסח אותה נכון, וגם אתה יכול להגיד לי שניסחתי אותה גרוע, ולקחת אותה. תעזור לי. אני, כמו שאמרתי, לומד המון, קורא המון ומחבר טוב, לטעמי, ואני מסתכל על מערכות ה-AI ועל הבינה ועל העולם הזה מאוד מאוד בסקרנות, זה מאוד מדבר אליי. היום ChatGPT, ואני מתווכח עם המכונה בלי סוף,
ואני עוד מרגיש שאני מנצח את המכונה, ברור לי שזה לטווח קצר. עכשיו אני אומר ככה, הרי אנחנו האנשים יוצרים את המכונה, נכון להיום, ואם אני טועה פשוט תגיד לי שטעיתי. עכשיו, נכון להיום אנחנו שולטים במכונה, לכאורה, אבל יכול להיות מצב עולם שככל שנתקדם ביצירת המכונה, היא תשתלט עלינו. זה נכון להגיד שבגלל שאנחנו עדיין אלה שמבצעים את הפעולות שקשורות לבינה, ואנחנו מסתכלים על כל המידע הזה ואיך אנחנו אוספים אותו וכולי, האם יש מצב שתהיה איזו נקודה שאנחנו נגיד די ואנחנו לא מוכנים כבר לקחת את הסיכון שהמכונה תשתלט עלינו? ואני שואל אותה, זו שאלה מורכבת שאני כל הזמן מנסה לנקות את השאלה אצלי, אני מתווכח עליה הרבה, לא תמיד מבינים מה אני רוצה, אני לא בטוח שאני מבין, אבל אני בעצם אומר, לא יהיה מקום שהאדם יגיד, זהו, זו הקדמה שלי, אני כבר מבין שעוד רגע אני מאבד את עצמי, ולא יהיה לי כבר זהות, ולא יהיה לי מה לעשות, ולא יהיה לי פרפס, ואז אני אעצור וזהו, או שזה גדול מאיתנו העניין הזה. ואם ניסחתי לא נכון, תתקן את השאלה. סתם פחד. די, נו. בוא ניתן לך פרספקטיבה. בבקשה. אוקיי? שוב, אני ואמרת מראה לך פרספקטיבה עם הליך. לפחד מניע אנשים, אמרת. תהליך, אני אראה לך תהליך בבקשה. בעצם. בוא קודם כל ניתן פרספקטיבה של לוחות זמנים. אוקיי? למיטב הבנתנו, ידיעתנו כיום, הביג בנג, אוקיי, כדי לראות איפה אנחנו נתונים כרגע בנקודת הזמן בהיסטוריה של היקום הזה. הביג בנג לפי המדע בערך 13.8 מיליארד שנה. יש כרגע, שלשום יצא מחקר אולי חדש, אולי 26 מיליארד שנה. כלום, לא חשוב. אוקיי? זה הביג בנג של היקום שלנו, יש תיאוריות אחרות שיש עוד יקומים, אבל לא חשוב כרגע. מערכת השמש שלנו נולדה לפני 4.5 מיליארד שנה. ההומוניד הזה, זה צורת החיים הזו, בין 6 מיליון ל8 מיליון שנה. צורת החיים שלנו. האדם, ההומוניד הראשון, אוקיי? אנחנו בעצם סוג מסוים של הומוניד שנקרא הומו ספיאנס. אוקיי. אוקיי, הומו ספיאנס נולד לפני 250,000 שנה. אוקיי. אוקיי? עד עכשיו היו 6 וריאנטים של ההומו ספיאנס. אנחנו מספר 6. Okay? כל הווריאנטים, 5 הווריאנטים הקודמים, לא שרדו. אנחנו היחידים שאיכשהו שרדנו, כמה אלפי שנים אנחנו קיימים, אולי עשרות אלפי שנים, יכול יותר. אז תראה קודם כל את הפרספקטיבה. זאת אומרת, אבולוציונית עוד לא נולדנו. אנחנו בתחילת הדרך של משהו הרבה יותר גדול, ויהיו עוד זנים, ויהיו אנשים אחרים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל בואו נדבר עכשיו על מה שההומו ספיאנס הזה. הנה התהליך. הנה התהליך. עכשיו בואו נראה מה ההומו ספיאנס הזה עשה. לאורך 250,000 שנה. נלך ל-250,000 שנה, אם כי אפשר לצמצם את זה 250,000 שנה זה כאילו מספר מטורף. כלום, אבל לא, בעיניך... בקוסמוס הוא כלום. נכון, זה בעיני המספרים הגדולים זה שום דבר. רק שנבין, אנחנו, הציביליזציה האנושית הזו, שאתה ואני מכירים, לפי חוקרים, אנחנו משהו כמו 12,000 שנה. כלום, רק 12,000. למה? כי יש לזה כל מיני סיבות למה אומרים את ה-12,000, אנחנו התחלנו לביית בעלי חיים, התחלנו לביית צמחים, זה מה שעשה אותנו כזה דבר גדול, ענק. אנחנו אוכלים, אנחנו עושים דברים. וזה יציר כפינו. כן, אוקיי? עכשיו, לא נלך לאנחנו, בסדר? יש כאלה קוראים לאנחנו הזה, קוראים לו הומו ספיאנס ספיאנס. אוקיי. בסדר? הדבר הכי מאפיין את ההומו ספיאנס, זה כשהוא יודע, הוא יודע שהוא יודע. כשהוא יודע, הוא יודע שהוא יודע. כשהוא יודע, הוא יודע שהוא יודע. כשהוא יודע, הוא יודע שמה שהוא יודע, אם הוא נכון או לא נכון. הוא יודע אם רמת הידע שלו היא מהימנה או לא, זה המדע. זה 300 השנים האחרונות. הגענו למצב שבו פיתחנו שיטות שכשאנחנו יודעים, אנחנו יודעים באיזה ביטחון הידע שלנו באמת קיים. המדע הוא בין... 300 שנה, המדע שאתה ואנחנו מכירים, זהו. הבנתי. אתה שם לב למשך. עכשיו, מה עשה ההומו ספיאנס הזה, 250,000 שנה, אני חוזר טיפה. קודם כל הסתכל על עצמו ואמר, לא, זה לא מספיק לי. לא מספיק לי. הוא אומר, מה זה, אני הולך ככה?
אני רץ 5 קילומטר, 10 קילומטר בשעה. נוסע ככה, מה פתאום? שט ככה, אני רוצה לטוס ככה. זה, אני אומר, אני רוצה לנוע יותר מהר. אז הוא מפתח גלגל, נוע יותר מהר. ואחרי זה הוא אומר, מה זה השריר הזה? לא מספיק לי. אני רוצה, אני צריך כלי שיעשה אותי עוד יותר חזק. אז הוא מפתח, אני יודע מה, כלי שהוא בעזרתו יכול לזרוק חץ רחוק יותר, ולפגוע רחוק יותר, ולהזיז הרים. אנחנו פיתחנו דברים אדירים. אמרנו גם, זה לא מספיק לי הדבר הזה, אני רוצה גם כנפיים. אז אנחנו דוחפים את המעטפת הפיזיולוגית שלנו. עשינו את זה לאורך אלפי שנים, והגענו להישגים מדהימים. במאה ה-20, הוא אומר לעצמו, מה זה היכולת הזה לזכור? אני רוצה יכולת לזכור עוד יותר טובה. ואז הוא מפתח כלים שזוכרים בשבילו. ואחרי זה הוא מפתח כלים שלא רק זוכרים, אלא מאבדים ומארגנים ומנתחים במהירויות יותר גדולות ובאיכויות יותר גדולות. זה מה שעשינו במאה ה-20. אנחנו נמצאים כרגע בשלב שבו אנחנו קוראים לזה בינה מלאכותית, אבל האמת היא זה לא בינה. בסך הכל אנחנו מוצאים דפוסים בכמויות אדירות של מידע, אוקיי? ומשחזרים אותם, כדי שזה ייראה כמו הבינה שלנו. כי זה לא מספיק לנו לזכור. זה לא מספיק לי שאני עושה בגוגל שתי מילים, ואני מקבל מיליון פריטים שאני צריך ללכת לחקור. מה זה הדבר הזה? אני אומר לא, במקום שאני אלך לחקור, שהמכונה תחקור בשבילי ותיתן לי את התשובה. מה אני צריך, איך היא תחקור? תחפש מודלים. אנחנו מוצאים מודלים, איך של השפה, והיא מחפשת והיא עושה. ונותנת לי מילים. אנחנו קוראים לזה כרגע בינה מלאכותית. אתה יודע מה? הבינה המלאכותית עוד תעבור הרבה מאוד זמן עד שתהיה באמת בינה. אבל זה לא מה שמאפיין. למרות שהדורות רצים מאוד מהר בבינה המלאכותית. נכון, אז מה? חשוב. שים לב, יש פה תהליך. אבל זה מה שמאפיין את המין האנושי? לא. הבינה? ממש אנחנו לא. חושבים. יש הרי בעלי חיים יותר תבוניים מאיתנו. אין ספק. אז מה כן מאפיין אותנו? זו התודעה. אוקיי? זה שאני יודע שאני זה אני. אבל עד עכשיו לא טיפלנו בזה. עד עכשיו טיפלנו בכל המעטפת שלנו. לא התחלנו אפילו לטפל, להגדיר מה זה תודעה. אנחנו כרגע הגענו לשלב שבו אנחנו אומרים למכונות שלנו, תעשו בשבילנו עבודה. תטוסו במקומנו. היום, טייס טס? מה פתאום? הכל אוטומטי. עוד מעט מכוניות אוטומטיות, אוטונומיות, תעשו הכל במקומנו, זה מצוין, תעשו את זה יותר טוב מאיתנו, מעולה. אני אתפנה לעסוק בדבר באמת שמאחד אותי ומאפיין אותי. ואנחנו רק בתחילת הדרך. קודם כל להגדיר מה זה תודעה, לפתח אותה, להגדיר אותה במובנים שונים, לפתח כלים שיפתחו אותה עוד יותר. אנחנו הגענו לשלב שבו סוף סוף אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, בואו נעסוק בדבר שמאפיין אותנו. כלומר, זה יאפשר לנו להיות יותר ברוחב ופחות בעומק? יותר מזה. אנחנו אפילו לא מבינים מה זה תודעה. כשנבין מה זה תודעה ונתחיל לטפל בה ונתחיל לפתח אותה ונתחיל להנחיל אותה ולשכפל אותה במכונות שלנו. ואז נגלה שיש לנו עוד איזה רובד עוד יותר גדול. עכשיו, אם אנחנו רק בתחילת הדרך האבולוציונית, אז הילדים של הילדים שלנו יהיו משהו אחר. יהיה להם משהו מעבר לתודעה. כלומר, בעצם אתה אומר שהטכנולוגיה והקדמה תשחרר אותנו לכיוון חקר התודעה והתעסקות בתודעה, ופחות בדברים שהם... נכון. כלומר, לא נבזבז זמן על נהיגה, נוכל לעשות דברים אחרים. לא נבזבז זמן על זה, נוכל לעשות דברים אחרים. לא נבזבז זמן על חרישה זה מה שעשינו. בעצם הטכנולוגיה, לדבריך, יש לה כאילו משהו הרבה יותר חשוב, משהו נראה. כלומר, זה לא להקל עלינו, במובן הטכני של המילה, זה לא במקום שאני אעשה משהו בשעה, אני אעשה משהו בחצי שעה, אלא החצי שעה הזאת תיקח אותי לשלב הבא. בדיוק. זה מרתק. כל אני סיכמתי לך זו חשיבה שאני לא בטוח שכולם עוד מבינים אותה עד הסוף. עוד מעט יוצא ספר שלם על זה. והם יבינו אותה. אני מקווה. אתה יודע, זה מחזיר אותי לשאלה של, יש דעות לא מחקריות, שאנשים לא אוהבים לחשוב. אתה מסכים עם זה? לא. זה לא מחקרי, נכון? קודם כל אי אפשר לסגור מחשבה. אי אפשר. כמו אתה אומר, זה פשוט קיים כל הזמן. כל הזמן. זה סוג מסוים של יכולת אנושית, אין כפתור, זה לא כמו עיניים, אתה סוגר. דוד, שמעתי אותך אומר ש...
אם פעם הלכנו ללמוד, אז למדנו רפואה או ראיית חשבון, היום אתה, בעצם גישתך, זה מתחבר לי לכל השיחה שלנו, היא לדעת הרבה יותר. כלומר, דיברת על זה שאפשר ללמוד, אני יודע, סתם, ראיית חשבון ופילוסופיה. למה? זאת אומרת, זה קשור לתודעה העתידית שלנו, זה קשור ליכולת שלנו להתמודד עם הרבה יותר דברים בעת בונה אחת. המאפיין העיקרי של החשיבה של המין האנושי נקרא לזה 1,000 השנים האחרונות, אוקיי? זו החשיבה דיסציפלינרית. אמרנו, אנחנו צריכים להיות מומחים. אז מה זה להיות מומחה? אוקיי, כלכלה, אז בואו נהיה מומחים בכלכלה. אז נהיה מומחים בסוציולוגיה, ונהיה מומחים בפסיכולוגיה, ונהיה מומחים בפיזיקה. המציאות היא לא דיסציפלינרית. המציאות היא מולטי-דיסציפלינרית, אין בה בעצם דיסציפלינות, היא טוטלית מעורבבת, היא מערכת. הגענו כרגע לשלב שבו אם אתה רק דיסציפלינרי, אין לך תרומה גדולה במקום העבודה שלך. נכון. אתה צריך להביא תרומה שאף אחד אחר לא יכול לתת אותה. הערך המוסף שלך. מה שקיים, קיים. הערך המוסף שלך, איפה הערך המוסף שלך? זה כשאתה מחבר 2 דיסציפלינות או 3 דיסציפלינות, ומייצר תובנות שאחרים לא עשו. הערך המוסף שלך, בשביל זה אתה צריך את השכלה. אבל זה לא מספיק, נכון? אני מדבר בשלב של 50 השנה, עזוב, עוד 100 שנה ילדים שנעשו אחרת לחלוטין. בוא אני אגדיר לך מומחה בשפתי, תגיד לי אם אנחנו מסכימים או לא, אחרי כל השיחה המרתקת הזאת. בוא נניח אדם שצבר השכלה שונה ומחברת, והוא גם מאוד התנסה, וגם יש בו צניעות כזאת שלא אין ספק או אין צילו של ספק. והוא נתקל בסיטואציה. כלשהי יכולה להיות את בעבודה, מישהו מתייעץ איתו בכל נושא. והוא מחבר את כל מה שהוא ידע, והוא לומד, והוא גם אולי קצת חקר, ובנקודה הזאת של הפינה הספציפית הזאת, הוא ידע לתת פתרון ספציפי, הוא מומחה. כן, זה מה שהמוח האנושי עושה. אין לנו דרך אחרת. אבל הוא צריך להיות מודע למהימנות של המומחיות שלו. תזכור, אנחנו חוזרים להתחלה של השיחה. זאת אומרת, תמיד לבוא לומר, בוא נשאל אם יש מישהו אחר שהוא מבין אחרת. דעת מיעוט. השבוע הייתי... דעת מיעוט היא כל כך חשובה. אתה יודע, זה מדהים, כשאני שומע אותך, אני חושב על סיטואציות שאני חוויתי באופן טבעי, אתה זוכר, זה מה שאתה אומר. השבוע הייתי עם אמא שלי אצל פרופסור מאוד ידוע בתחום הקרדיולוגיה. לא נקרא בשמו, אבל מאוד התרשמתי ואני אגיד לך ממה. ישבנו, הוא בדק, ותוך כדי זה שהוא, אתה יודע, ניסה לחשוב על פתרונות וזה, הוא כל הזמן נתן לי ציטטות שבדקתי על מחקרים. מחקרים מאוד מעמיקים. הוא לא אמר לה, תעשי ככה, תעשי ככה. הוא אמר, במחקר הזה, זאת אומרת, הוא מאוד תיקף את זה, לא כמו רופא שאתה יושב ואומר, יש לך וירוס, תעשה ככה. אצלי זה לא מרגיש, אני לא רצו עושה את זה. אבל שם, הוא אמר, אם תעשי ככה, לפי מחקר שראיתי, אתה יודע, זה גם בעיניי מהימן יותר, וגם הוא באמת היה מספיק צנוע כדי להגיד, לא דעתי, אין צילו של ספק, הוא פשוט השתמש, כמו שאתה אומר, במחקר. דענו בשאלות מחקר, אבל אני חושב שזה היה בעיניי משהו אתה מבין, זה מומחה עם הבנה מה זה מדע. נכון. ואתה יודע, אני יושב עם הרבה אנשים שמתיימרים להיות מומחים, והם לא מומחים בעיניי. הם אולי מדברים יפה, אולי הם משכנעים, אולי יש להם כושר רטוריקה, אבל כשאתה באמת נכנס לעומקים, אתה לא מתרשם שיש שם איזה משהו שהוא, אתה יודע, שהוא מוכח. אבל כמו שאמרתי לפני חצי שעה, ואני חוזר על זה, רוב האנשים לא מפנימים את זה. בסדר, רוב רובם של האנשים לא מפנימים את זה. תראה, מה עושה, נלך למדינה שהיא יותר מתקדמת ממדינות אחרות? מה עושה את זה? אני חשבתי שישראל יותר מתקדמת, פתאום הבנתי שלא כל כך. לא, יש לנו את הדברים הטובים, זה לא נכון. יש לנו את הדברים הדברים הטובים. מדברים עכשיו, אנחנו לא מתקדמים. סיפור אחר, אוקיי? מה עושה? זה כאשר יש קבוצות גדולות, זה לא חייב להיות כל האוכלוסייה, קבוצות גדולות שחושבות בצורה מסוימת.
הדוגמאות הן בולטות מאוד. למשל, מה ההבדל בין חשיבה אירופאית לאמריקאית? למה אמריקה הפכה להיות כזו מעצמה בתקופה שלנו? למה סין הצליחה לעשות תוך 50 שנה מה שאף מדינה לא עשתה לאורך כל ההיסטוריה של המין האנושי, תוך 50 שנה מרעב של עשרות מיליוני מתים ולמעצמת על. יש משהו בתרבויות שונות שיש להם חוזקות מסוימות ומביאות אותם לידי ביטוי. אין מדינה, אין קבוצה שהיא מושלמת, אין כזה דבר. באופן כללי, כשיש שיתופי פעולה בין מדינות וכל אחד מביא את החוזקות שלו, אז כל המין האנושי מתקדם. בשביל זה, בתקופות של מלחמות, המין האנושי נסוג, כי שם אין שיתופי פעולה. אבל כשיש שיתופי פעולה בין קבוצות בתוך מדינות, אז בסך הכל, כולם מתקדמים. עכשיו, אם יש לך גם את היכולת להיות גמיש ולהשתנות מהר, אז יש לך בכלל יתרון בלתי רגיל, כי אתה יכול לתקן מהר. יש תרבויות שמתקשות מאוד לתקן מהר. אז פה אתה צריך להיות מודע ליתרונות שלך. אתה יודע, אנשי עסקים יגידו לך, יש את רשימת החוזקות והחולשות שלך שאתה צריך לעשות. להיות מודע אליהם, להיות מודע לחוזקות, להיות מודע לחולשות, ואת החולשות להביא אחרים שיחזקו אותם ויחסו עליהם. תעבוד עם החוזקות שלך. כן, ותעבוד עם החוזקות שלך. עכשיו, אותו דבר, אין תרבות, אין אדם שיש לו רק חוזקות. זה מה שיפה גם, כי זה מה שעושה אותנו קבוצות. מה החוזקות שלנו בישראל, של היהודים, של התלכיד הזה שנמצא פה במדינה שלנו? יש רשימה לא גדולה, אבל היא מיוחדת במינה. קודם כל, אנחנו מאוד דיסקורסיביים. מאוד מאוד, אנחנו עם תרבות של מחלוקות. שזה יתרון. יתרון בלתי רגיל. הרבה מדינות בעולם באות ללמוד מאיתנו. המחלוקת הגדולה הזאת שאנחנו נמצאים בעיצומה. מעולה. תסביר. עכשיו, זה הרצאה שלמה עכשיו, זה לא... תראה, מספר דקות סופר מעניין אנחנו מבררים. במיוחד היום סופר מעניין. כן, אנחנו בתהליך של בירור כבד, כואב. אנחנו לא מורחים דברים. הוא לא מסוכן בצורה קיצונית, הבירור הזה? ודאי. שזה צריך לעשות אותו אתה שומע דברים שבעיניי מסוכנים ברמה-יומית. נכון, ונשלם מחיר. כל מה שנעשה, נשלם מחיר. לטוב ולרע. אין פה חוכמות. אין כזה דבר לא לשלם מחיר. זאת אומרת, מחלוקת בהגדרה דבר בונה ונכון? מחלוקת בהגדרה גורמת לפרץ של יצירתיות. סתירות הם הבסיס ליצירתיות. ואם אין בצידה של מחלוקת... אלא אם שוברים את הכלים... אם אתה במחלוקת אינסופית עדיין יש... לא. מחלוקת אינסופית היא בעייתית, צריך הכרעה. אבל אם אתה במחלוקת ואתה מתדיין, מתוך 2 גישות או 3 או 4 גישות, יכול להיווצר משהו חדש. אם אתה לא שובר את הכלים, מה זאת אומרת לשבור את הכלים? זה לא שאתה אומר, אני נסוג, אני לא רוצה להיות איתכם. זה הכי חמור שיכול להיות. איפה מחלוקת? איפה הקו? אמרת, אתה בודק תהליך. איפה מחלוקת כמו המחלוקת שאנחנו נמצאים ממש כרגע בפתחה, ברמה היומית? איפה תהיה נקודת שאתה תגיד שהיא כבר מחלוקת שאיבדה שליטה והיא כבר מסוכנת? זה מאוד פשוט, זה לא אני אמרתי, חז"ל אמרו את זה. כל המוציא את עצמו מהכלל, כפר בעיקר. כל מי שאומר, אני לא רוצה להתגייס, לא רוצה ללכת למילואים, כפר בעיקר, נקודה. כלומר, מחאת הטייסים זה כפירה בעיקר. כפירה בעיקר. לא אני אמרתי, חז"ל אמרו. או כפירת הרופאים, כפירה בעיקר. כפירה בעיקר. כל מי שמוציא את עצמו מהכלל, הוא אומר, אני לא חלק מהכלל. אני גם לא רוצה להיות חלק מהכלל. לא מתאים לי להיות חלק מהכלל. אגב, זה מה שקרה גם בחורבן בית ראשון. במילים אחרות, הכלל בימינו אנו, הוא גם אלה שאומרים כן למהפכה החוקתית, הם כלל. זה מה שאתה אומר. לא, אתה יכול להגיד, אני לא מסכים, אני לא איתך, אני אעשה הכל. אבל אני לא שובר את הכלים. אבל אני לא שובר את הכלים. אני לא מוציא את עצמי. אנחנו בדרך לשבור את הכלים במחאה הזאת? כן, אבל זה... מה יהיה המחירים? אין מדינה שלא עוברת תהליכים כאלה. אנחנו עושים את זה בעצימות נמוכה, דרך אגב. זה מלחמת אזרחים שהיא בעצימות נמוכה, שזה מצוין. ראינו את זה באביב הערבי, זה היה בעצימות מאוד גבוהה. לא, זה מטורף. מדינות אחרות עוברות, אין מדינה שלא עוברת תהליך של... זה עשוי להגיע למקומות כאלה כמו אביב הערבי פה בתל אביב? תראה, זה לא יגיע למצב כמו שקרה בסוריה,
אבל מספיק שמישהו ישתגע ויוציא נשק ויהרוג 30 איש. זה יכול לקרות? בטח. מי שחושב שזה לא יכול לקרות לא מבין. בתהליכים כאלה בהיסטוריה של עמים. היסטוריה של ארץ ישראל היא פשוטה. איך שאני מבין אותה לפחות. אנחנו למעשה קבוצה של אנשים שהיינו מפוזרים אלפי שנים, עם גישות שונות, דעות שונות, אוקיי? באה הציונות ואמרה, ההישג הגדול של הציונות היא אמרה לכל הקבוצות, תסתמו את הפה. אתה יודע מה זה? איזה הישג זה? והם סתמו, והם שתקו. אמרו להם, עכשיו שקט, עכשיו בונים, כדי שהגורל שלנו לא יחזור. מספיק. התפללנו, לא עזר לנו כלום. עכשיו אנחנו בונים בית לאומי כדי שהגורל לא יחזור. זאת אומרת, עשינו ברית בין הקבוצות, היו כאלה אמרו, אני רוצה מדינת הלכה, אנחנו רוצים להיות קומוניסטים, כל אחד אמר משהו אחר. ובאמונה שלמה, שזה הדרך, זה אחד הדברים המאפיינים אותנו, אנחנו, כל דבר זה פיל טמהוק, אין אצלנו משהו קטנצ'יק. כל דבר זה באמונה גדולה, ובדיסקורסיביות, אנחנו יכולים לעשות רציונליזציה לכל דעה. מיוחד במינו הדבר הזה, אוקיי? אז בנינו בית לאומי עם הישגים בלתי רגילים, וכדי שהגורל לא יחזור, באמת הגורל קשה שיחזור. בדרך כלל ברית גורל, אנחנו לא המדינה היחידה שעשתה את התהליך הזה. הרבה קבוצות אחרות עשו את התהליך הזה. בדרך כלל הברית הזו שהוא, כדי שהגורל לא יחזור על עצמו, מחזיק מעמד, גואג, 4 דורות. אחרי זה הוא מתפרק. אחרי זה כל קבוצה חוזרת, אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות את מה שהתכוונתי בהתחלה. הנה, בנינו, עכשיו אני רוצה לתת תוכן. בשלב הזה תמיד יש רצח של מנהיגים ומלחמת אזרחים. ואנחנו במלחמת אזרחים בעצימות נמוכה? כן. כי אנחנו צריכים לברר בירור יסודי מאוד, שזה פצצת אטום ששמו לנו בהכרזת המדינה. מה שקורה היום על ציר הזמן, צריך להיות לפני 20 שנה או עוד 20 שנה? לא, זה בדיוק הזמן. זה הזמן? כתבתי על זה כבר הרבה, זה בדיוק. לא ידעתי, אבל זו שאלה שלי. בדיוק הזמן. זמננו מתקצר ויש לי 2 שאלות שאני כבר מתלבט, ואני אשאל את השאלה שנראית לי קצת יותר מעניינת אותי. רציתי לשאול אותך מה יהיה פה עוד 20 שנה, ואני אשאל אותך שאלה אחרת. המאה ה-21 היא המאה של העם היהודי. לא המאה ה-20. 121. מהמאה ה-21. באיזה מובן? אנחנו, קודם כל, מתאוששים באופן טוטלי מהמאה ה-20, מהשואה. אוקיי? לפני השואה היינו 18 מיליון יהודים, השואה לקחה לנו 6, אנחנו רק כרגע מתחילים להתאושש. 2050, חוזרים להיות 18 מיליון יהודים, 2100, יהיו 24 מיליון יהודים בעולם, 20 מיליון מתוכם בישראל. ואנחנו הולכים להגדיר מחדש אנחנו הולכים להגדיר מה זה יהדות, מה זה לאומיות יהודית, מה זה מדינה דמוקרטית יהודית. וזה קורה איזו ספק. אנחנו בדפי היסטוריה. אנחנו בדפי היסטוריה. ואני חייב לשאול אותך שאלה שהיא בטוח שהיא שאלה מרתקת ואינסופית, ויש לנו כמה דקות. הקשר, אבי זיכרונו לברכה הוא דתי, למד במדרשיית נועם. מהמדרשיסט. אצל הרב יוגל. אני עוד הכרתי את הרב יוגל וכולי, ואני לא יהודי דתי, אבל מאמין, מאוד מכבד בדרכי. מה הקשר, וקראתי את הרמב"ם, ואני קורא המון כתבים, ואני זוכר שאבא שלי היה מושיב אותי ומסביר לי את מה עומד מאחורי התפילה וכולי. אפילו מרגש לי לשאול את השאלה ואני אשאל אותה. מה הקשר בין היהדות, אתה גם יהודי דתי, אם אני קולט נכון, לבין כל השיח שלנו של עתידנות? וואו. שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. שאלה שמנקרת לי כבר שעה, ושאלתי אם אנחנו לא נעשה עוד פודקאסט הזה, או אני אשאל אותה וניגע בה לפחות. כל הסוגיות בעיניי זה מרתק בצורה מטורפת. כל הסוגיות הללו בספרים שלי, הכל כתוב מי שירצה. אבל השאלה האחרונה היא שאלה מצוינת. תודה. הרבה אנשים חושבים שחקר העתיד זה כאילו סותר את היהדות. מה פתאום? מי אתה שאתה תדע את העתיד? ההפך. מה זה חקר העתיד? חקר העתיד בא ואומר, אוקיי, אני רוצה לברר את האופציות, את הוקטורים של תהליכים.
לברר איזה מין בין הוקטורים הוא טוב, הוא פחות טוב. אוקיי? ואז לפעול כדי לממש את הטוב, או לעקוף את מה שלא טוב. בעצם, זו בדיוק ההגדרה של בחירה חופשית. אתה לא יכול לעשות בחירה חופשית, זה לא אומר שאני עושה מה שבא לי. זה לא בחירה חופשית. היהדות נותנת לנו בחירה חופשית? רגע, אבל הרעיון הזה של בחירה חופשית הוא רעיון מאוד יהודי. מאוד יהודי, ובחרת בטוב. הרעיון הזה של לבחור בטוב לעומת הרע, כבר מההתחלה, זה בעצם מה שעשה אותנו יצורים תבוניים, דרך אגב, אוקיי? הרי ברגע שהתעוררנו מעץ הדעת, אוקיי? בעצם פתאום הבנו שיש דברים טובים ודברים לא טובים. ואז התפקיד שלנו זה לבחור בטוב. איך אתה בוחר בטוב? בזה שאתה חושב שהוא טוב? לא. מזה שאתה מברר אם מה שאתה חושב הוא טוב, הוא טוב. ואת זה אתה עושה בעזרת חקר העתיד. כי אז רק בעזרת חקר העתיד אתה מזהה מה באמת טוב ומה באמת לא טוב. זו שיחה שלמה לפני עצמה, כן. ואז אתה מממש עוד יותר את הבחירה החופשית שלך. זה מאוד יהודי, מנקודת המבט שלי. אתה יודע, זה קודם כל מסכים לחלוטין. יהיו כאלה שהתנגדו, יהיו כאלה שמוסדות יהודיים. הם לא תמיד נותנים את יכולת הבחירה, לדוגמה הרבנות, שזה, אתה יודע, הרבה שיח. אנשים שרוצים להתגרש ולא יכולים או לא נותנים להם. חבל על הזמן. תקשיב. יש פה, זה שיח אינסופי. תקשיב. וסופר מעניין. התחלנו שלב חדש בהיסטוריה של העם היהודי. כן. אוקיי? 2000 השנים האחרונות, מאז חורבן בית שני, זו הייתה יהדות שהתפתחה, לאט לאט, היא התפתחה במיינדסט קהילתי בגלות. כן. אנחנו כרגע חזרנו למיינדסט לאומי, מדיני. במדינת ישראל. במדינת ישראל, במהלך המאה ה-21, העם היהודי כולו חוזר, רובו חוזר לפה, אנחנו מתחילים שלב חדש ביהדות. המיינדסט הלאומי ישנה את היהדות כפי שאתה ואני מכירים אותה. זה בהחלט אמרה. לגמרי. וכל זה בספר שלי שנקרא מפלה החמישית. מתי זה יקרה? תוך כמה שנים? לא, זה תהליך של 200 שנה. מתי יש שינוי משמעותי? תראה, אנחנו כרגע עוברים משהו כמו 100... עשרות שנים, מאות שנים? תן לך. תהליכים כאלה בהיסטוריה זה 300 שנה. 300 שנה. כן. אנחנו עברנו 120, 130 שנה. זה עוד 170 שנה. אוקיי, אנחנו מדברים מהציונות. מתחילת הציונות כגורם, שברוב היהודים לא רצו, לא אהבו את זה, לא התכוונו לזה, לא תמכו בזה. ציונות, מה זה השטויות האלה? מדינה ליהודים, אנחנו עם עולם, אנחנו בכלל צריכים להיות בכל העולם. עוד קורה פה מיינדסט בלתי רגיל. ובתהליך הזה של החזרה, הרבה אנשים אומרים, לא רוצה, מה זה הדבר הזה? משוגעים אתם, מה אתם, ויוצאים. זה כניסה, יציאה, כניסה, יציאה. אבל אתה רואה את הוקטור, הוקטור הוא שאנחנו תוך 75 שנה, הקהילה היהודית הכי גדולה בעולם, יושבת בארץ ישראל. 2,600 שנה לא קרה. אנחנו 46% היום מהעם היהודי יושב בארץ ישראל. עכשיו, יש לזה משמעויות. ועוד 10 שנים אנחנו נהיה 50%, ובעוד... המון. קורה פה תהליך, והוא תהליך כואב, כי הוא תהליך של בירור, כי הוא תהליך של, רגע, מי אנחנו? תהליך של איזונים, זאת אומרת, רק החשיבה שתמיד אמרו, 6 מיליון יהודים בארצות הברית, והם משפיעים עלינו, פתאום זה משתנה, זה איזונים חדשים, זה כאילו עולם חדש. אבל אנחנו בתהליך... יהדות חדשה. אבל אנחנו בתהליך שיש כאלה שאומרים, אני רוצה רק מדינה דמוקרטית, לא רוצה כלום. זה לא נכון. ויש כאלה שאומרים, אנחנו רוצים רק מדינה יהודית, לא רוצה כלום. וכאלה שאומרים, מה פתאום, אנחנו סוציאליסטים, לא... חזרנו לשלב, אבל מה שרוב הקבוצות לא מבינות... מדינה יהודית ודמוקרטית. מה שרוב הקבוצות לא קולטות, זה הדעות שיש להן לא רלוונטיות. קורה פה משהו אחר. יש פה איזו אינטגרציה חדשה שנוצרת. יש פה לידה חדשה, יש פה עילות חדש. זה נושא בפני עצמו. תודה רבה. על השיחה מאוד מאוד נרטיבית. My pleasure.